דיוויד? כן, אז שלום וברכה. תודה שרון על ההזדמנות. תודה יובל על הארגון. המידאפ הזאת היא שיתוף פעולה עם עמותת דאטה-האק, ואנחנו באמת מודים לשרון ולשותפיה, ולכולם על היוזמה, על הארגון, והארגון שלנו, הכל טוב. אז התכנסנו היום ללמוד קצת מפרופסור קטריאל. רציתי טיפה להקדים מהנקודת מבט שלנו בבית פארקס, איך אנחנו רואים את העולם, ואולי זה יתאים, אולי זה לא יתאים, לא יודע, לנקודת מבט של פרופסור קטריאל. אז כשאני חושב על מודלים, מודלים של פנדמיקס, מודלים בכלל, ואני חושב על דאטה סיינס, אפשר להסתכל על זה כאיזשהו רצף. מודלים זה בעצם, יש פרמטרים, ויש דאטה, ומנסים לשער אותם, ודאטה סיינס זה, יש דאטה שבונה את המודל, ומנסים לשער את המודל לידי הדאטה. המרחב הוא יחסית לכמות הדאטה שיש. אם אין הרבה דאטה, אז עדיף להשתמש ב-a priori knowledge, ולבנות איזה מודל. אם יש הרבה דאטה, אז אפשר כבר להשתמש ב-data science כדי. זה התיאוריה. הבעיה היא מה ההגדרה של הרבה דאטה. אז יש איזו שפה סביב cursed dimensionality. הבעייתיות שקיימת, שכאשר הדאטה עצמו יש לה הרבה ממדים, אז צריכים המון המון דאטה. וזה עולה אקספוננציאלי. מה שלא כל כך ברור לפעמים, זה שיש גם היררכיה לדאטה. אז אם אני בונה מודל על בסיס נתונים בדרגה מסוימת, ואני משלב נתונים בדרגה אחרת, אני נופל לתוך הפח של ה-cursed dimensionality, בגלל עברתי מדרגה לדרגה בלי לשים לב. אז אם אנחנו נדבר על מודלים של התנהגות של אנשים, ואיך ההתנהגות שלהם משפיעה על נניח ההידבקות, או התחלואה, או התפיסה בבתי חולים, יכול להיות שאם נמדוד ברמה של המולקולר לבל, הביוכימיה, או נמדוד בהתנהגות, או נמדוד במדיניות, זה שפה אחרת לגמרי, כל אחד בהיררכיה שלו. אז להקשיב טוב להיררכיות הקיימות, זה מה שאנחנו עושים בבית פאקס. הריחות בדאטה, כן? לא באנשים. באנשים אנחנו די סוציאליסטים. בדאטה, בבית פאקס אנחנו עוברים, מסתכלים על מסמכים ועל מבנה המסמך, ועד מעל זה מה התוכן של המסמך, מעל זה מה המשמעות של התוכן של המסמך, ומה ההתנהגות של אנשים שיצרו את המסמכים. ההקשבה הזו להיררכיה של הדאטה היא חיונית כדי לדעת איפה אנחנו עומדים בכמויות הדאטה ובתוכן שלהם. אז עם הקדמה הקטנה הזאת, אשמח להעביר לפרופסור קטריאל, אנחנו מקווים בעוד כאיזה שבועיים לארח עוד איזה דאטה האק, ונדבר גם על הדברים האלה ולא מכירים גם. אז בכבוד, פרופסור קטריאל. תודה, דיוויד. Okay, תודה רבה. תודה רבה ליובל על ההזמנה ולכל המארגנים, ותודה לדיוויד על ההקדמה, ונקודות שאלת אני הולך להתייחס אליהם באיזושהי צורה בהמשך, אז בהחלט רלוונטי. אוקיי, אני אעשה את השיתוף מסך שלי. אוקיי, ואני אשים, אני רוצה לראות את הצ'אט, כדי ש... אוקיי, מי שירצה להעיר או לשאול, או יוכל... יכול לעשות את זה, אני מקווה ככה שאני אצליח להסתכל ככה על הצ'אט בדחיפות מספיק גדולה. אוקיי, אז אני חושב כולנו חשופים עכשיו לנושא של מודלים למגפות, אפילו בתקשורת, איזו כתבה מסיינס שמדברת על החשיבות של מודלים בימים האלה למגפה הנוכחית. בפרט הכתבה הזאת מתייחסת, מספרת על איזשהו מודל ששיחק תפקיד מאוד חשוב
בעצם לפני בדיוק חודש, הדוח הזה התפרסם, דוח של קבוצה של מודליסטים מאימפריאל קולג' מאנגליה, אז זה בדיוק, זה חודש, אבל זה כאילו כבר היסטוריה, כי כל כך הרבה דברים קרו בחודש הזה. אז אני אזכיר שלפני חודש רק התחילה המגפה באיטליה, ולא בשום מדינה אירופאית אחרת. המדיניות של ממשלת בריטניה באותם ימים הייתה מדיניות של לא לעשות שום דבר, לתת למגפה להתפשט זאת אומרת, לבודד את הקבוצות סיכון, את המבוגרים. הדוח הזה גרם לתפנית של 180 מעלות תוך יום אחד מאז שהוא התפרסם. החבר'ה האלה, שזו קבוצה מאוד ידועה בתחום הזה, בנו מודל וחזו, נתנו תחזית למה הולך לקרות במידה ולא עושים שום דבר. אני אראה מתוך את אחד הגרפים שלהם, אז הגרף הזה מראה את מספר מקרי המוות ל-100 אלף איש במהלך הזמן, שוב זה בהנחה שלא עושים שום דבר, באנגליה ובארצות הברית, כשהטוטל מגיע לחצי מיליון באנגליה ושני מיליון בארצות הברית. אפשר לראות שאוקיי, אנחנו כרגע רק בימים אלה באנגליה אנחנו בערך ב-1,000 מתים ליום, כן? זה בימים האחרונים זה 1.5 ל-1,000, אנחנו פה למטה, הם אפילו היו קצת אופטימיים לגבי המצב היום. זאת אומרת, והיום זה עוד עם צעדים שננקטו. לא, זה אימפריאל קולג', כן. כן, היה גם משהו אחר מקיימברידג', כן, אני לא אתייחס אליו עכשיו. עוד תמונה מאותו הדוח, אז הם שאלו, מה אפשר לצפות שיקרה אם יעשו כל מיני התערבויות שונות, חלקיות, שהן פחות מלוקדאון, מסגר מלא, כמו שבסופו של דבר עשו. אז למשל, אוקיי, הקו השחור, אוקיי, פה אנחנו מדברים על מספר המיטות שהזדקקו להם, מספר המיטות ל-100 אלף איש שהזדקקו להם בשלבים שונים. הקו האדום פה למטה זה מה שיש, זאת אומרת, זה הקיבולת שיש באנגליה. אוקיי, הקו השחור זה בלי לעשות שום דבר. אוקיי, אפשר לסגור את בתי הספר, אפשר לעשות ריחוק חברתי, כאילו חלקי, לעודד ריחוק חברתי, כל מיני דברים. אבל זה, כן, גם כל הצעדים האלה ביחד לא מביאים מתחת לקו האדום הזה. זאת הייתה התחזית המודל שלהם. צריך להגיד פה, אוקיי, עכשיו, כן, יש הרבה, אני שומע דברים כמו, תראו, כל התחזיות השחורות התבדו. זאת אומרת, סתם מפחיד אותנו. אבל הקריקטורה הזאת שמצאתי, זאת אומרת, מראה שאוקיי, זה מה שתמיד יקרה אם אנחנו עושים צעדים שמונעים את התרחיש הגרוע, אז התרחיש הגרוע לא יתממש, וזה טוב, ואז כמובן זאת אומרת, התגובה תהיה שעשינו, כן, overreaction, כן, הגזמנו, אבל הדוח הזה לא היה תחזית בעצם, הוא היה תרחיש, הוא היה projection ולא prediction. המטרה של התרחיש הוא שהוא לא יתממש, שהוא יתבדה. כמובן הסכנה היא שנחשוב שהגזמנו ונפסק
נפסיק את הצעדים ונחזור לתרחיש היותר גרוע. אוקיי, אז זה ככה, אז אני רוצה במסגרת ההרצאה הזאת לתת לכם, אוקיי, מה עומד מאחורי מודל כזה, כמו זה שראינו. אז באופן כללי לדבר על מודלים של מגיפות, מה אפשר ללמוד עליהם באופן כללי, לאו דווקא ספציפית למצב מסוים, אפשר לקבל מהם תובנות חשובות על מגיפות, וספציפית גם כן נרצה לחזור למגיפה שאנחנו בתוכה ולדבר עליה, מה אנחנו יכולים ללמוד ספציפית על המגיפה שלנו, ואיך עושים את זה במצב של חוסר ידע, שיש לנו איזשהו פתוגן חדש שאנחנו לא יודעים עליו הרבה. אוקיי, אז כמה מילים כלליות על מודלים מתמטיים. אז מודל מבחינתי, הגדרה שמתאימה לי, זה מודל זה ייצוג מפושט של איזושהי תופעה או תהליך בעולם, ואני רוצה לדבר על ההבחנה בין שני סוגי מודלים ככה חשובים שבכלל ובפרט בתחום הזה של מגפות. אז סוג המודלים שאני מתעניין בו ויותר מבין בו זה מה שקוראים בתחום הזה מודלים מכניסטיים. זאת אומרת, מודלים שמנסים להסביר את התופעה ולתאר אותה במונחים של המנגנונים שעומדים מאחוריה. אז אם אנחנו מדברים על תופעה של מגיפה, אז המנגנונים שעומדים מאחוריה זה הדבקה של אנשים והבראה של אנשים, אוקיי? אולי עוד כמה דברים, אבל אז אנחנו רוצים לתאר את התהליכים האלה בתוך המודל שלנו. סוג אחר של מודלים שזה בדיוק מתייחס למה שדייוויד, להבחנה שדייוויד עשה בהתחלה, זה מה שבתחום הזה קוראים מודלים סטטיסטיים, וזה מודלים שמשתמשים באיזשהם ייצוגים גנריים, זאת אומרת שהם לאו דווקא מתייחסים למכניזמים הספציפיים של שעומדים מאחורי התופעה. וזה, אוקיי, זה, אז אני מניח שהרבה אנשים פה מכירים את הסוג מודלים האלה הרבה יותר לעומק ממני, אני רק שמעתי עליהם, זאת אומרת, וקצת ניסיתי לקרוא. אז כל מה שכל מודלים מסוג של neural networks או לא יודע מה support vector machine או מה שיש בלמידה machine learning, זאת אומרת, אז יש שם פרמטרים ויש שם, אבל הם לא מנסים לתאר את המכניזמים אלא ללמוד מהדאטה. ואז המודל של אימפריאל קולג' שהראיתי עם התחזיות המפחידות, זה היה מודל, זה דוגמה למודל מכניסטי, מה שהם השתמשו. יש גם דוגמה ככה ידועה של מודל של אנשים מהמכון הזה בוושינגטון, מדינת וושינגטון, שהוא מודל מהסוג הסטטיסטי. מה שהם עושים שם זה לוקחים, מסתכלים בעצם, מנסים לחזות איך המגפה, נניח, איך היא תתרחש במדינה מסוימת, על סמך הדאטה שהתקבל מהמגיפה שהתרחשה כבר במדינות אחרות. אז בהתחלה אולי היה רק דאטה מסין, אחר כך גם דאטה מאיטליה וכולי, והם איכשהו מתאימים את העקומות, ועם התאמות מתאימות שקשורות גם להתערבויות שעשו, לסגרים וכולי, וככה חוזים את המגיפה, נניח, בארצות הברית,
הוא בכל מדינה אפילו בארצות הברית, ואפשר להיכנס לאתר שלהם ולקבל תחזיות לתמותה. יש, אז, זאת אומרת, הם לא משתמשים, בפירוש לא, זה לא מודל מהסוג שאני הולך לדבר עליו, הם לא מתארים את המנגנון של ההדבקה, אלא הם עושים התאמה של עקומות, יש על זה כל מיני דעות חלוקות, זאת אומרת, יש הרבה אנשים שהם מאוד חשדנים לגבי זה, אבל זה קיים וזה מאוד משפיע, זאת אומרת, מצוטט על ידי גורמים ממשלתיים וכו'. אז בזה אני פחות מבין, אבל, ובהחלט בתחום הזה אין לנו הרבה דאטה. כמות הדאטה היא קטנה, אם ייחס למה שדייביד אמר, אז אני לא, אני חושב, אני בטוח שיש למשין לרנינג, ויש לה תפקיד לשחק בהתמודדות עם המגפה, אני לא בטוח שבמידול הזה של עקומת המגפה וזה, זה אני לא יודע, זה צריך, זה דורש חשיבה, אולי אתם תוכלו להציע דברים. אוקיי, אז אני הולך לכיוון המכניסטי, ורציתי להגיד כמה מילים על המטרות, אז יש בעצם למודלים כל מיני מטרות. אז קודם כל, המטרה זה, במודלים בפרט המכניסטיים האלה שאני מדבר עליהם, זה להבין את התופעה. זאת אומרת, אם אני משער איזשהם השערות לגבי המכניזמים שמאחורי התופעה, אני יכול לבנות מודל שמממש את השערות שלי ולראות האם הוא באמת יכול לחזות את התופעה. אז המודלים האלה מספקים לנו איזושהי תיאוריה של מגפות שנותנת לנו הבנה, בלי קשר לחיזוי או... דבר שני, אנחנו יכולים כן ללמוד גם על המכניזמים שמאחורי התופעה במובן כמותי, זאת אומרת, אוקיי, אם אני, למשל, כמו שנדבר בהמשך, אז כמה אנשים בן אדם מדביק, זה כמובן פרמטר מאוד חשוב, אבל אני לא יכול לדעת אותו ישירות, אני לא יכול לעקוב אחרי אנשים ולבדוק כמה אנשים הם מדביקו, אבל אני יכול באופן עקיף, כיוון שזה פרמטר במודל שלי, אני יכול להעריך אותו על ידי התאמה שלו לעקומה של מגיפה. וכמובן, אנחנו גם רוצים לתת תרחישים ותחזיות לעתיד, זה גם תפקיד של מודלים, ואנחנו רוצים גם להשתמש במודלים בשביל לחקור, לשחק ולחקור התערבויות אפשריות. מה יקרה אם נעשה כך וכך? אז כל הדברים האלה, תפקידים של מודלים. התיאוריה המתמטית של אפידמיולוגיה מתמטית, תיאוריה מתמטית של מגפות, זה לא דבר חדש, אפשר להגיד שזה מתחיל במאמר מ-1927, של שני סקוטים, קרמק ומקנדריק, אחד היה רופא, אחד היה ביוכימאי, אבל במשך די הרבה שנים זה ככה די נשאר, התחום הזה נשאר ככה תחום כזה מתמטי, תיאורטי, רק ככה בשנות ה-80 וה-90, זה ככה פרץ והתחיל להיות מיושם בעולם האמיתי, זה גם קשור למגפת האיידס שהייתה אז, שפרצה אז, וגם לזה לזמינות של מחשבים. אז היום זה נורא, זה תחום מאוד פעיל, ואני רוצה עכשיו להיכנס קצת באמת, מכיוון, אני חושב, לעניינים טכניים, יהיה פה איזשהו קטע טכני, אני רוצה לתאר את הבנייה של המודל הבסיסי שקרמק ומקנדריק בנו, המודל שנקרא SIR מודל, וממש בפרטים, אני חושב שלקהל הזה זה בסדר, נכון? להיות טכני, קצת טכני. אוקיי, אז במודל הזה אנחנו רוצים לתאר
התפתחות של מגפה על ידי מעקב אחרי שלוש תת אוכלוסיות. אוכלוסייה אחת זה נקראת הסספטבל, בעברית זה מועדים, זאת אומרת אנשים שעדיין לא חלו, שיכולים לחלות. האינפקשס, המודבקים, או יותר נכון המדביקים, removed or recovered, אנשים שבעצם החלימו מהמחלה, וכאן אנחנו נניח, נהיה אופטימיים ונניח שהם חסינים. חסינים, הם לא יחלו שוב. אז אנחנו מתארים לכל אחד מהקבוצות האלה די משתנה שמתאר את גודל הקבוצה, כמה אנשים יש בכל קבוצה, כמובן זה תלוי במהלך הזמן, אני אמדוד את הזמן בימים, ויש לנו בעצם בסך הכל שני תהליכים לתאר פה, שהחיצים האלה בעצם מציינים אותם. התהליך של הדבקה, זאת אומרת, שמישהו עובר ממצב של מלהיות מועד ללהיות מודבק, ותהליך של החלמה. אז בואו נתאר אותם, בואו ננסה לתאר אותם במונחים, במשוואות. אוקיי, אני אכניס פה כמה פרמטרים בשביל שיהיה לי איזשהו תיאור פשוט, פשוט של ה... כן, או שנפטרו, כן, נכון, ה-R יכול, ה-R זה גם אנשים שמתו, כן, נכון. אז יש לנו את גודל האוכלוסייה, שהוא, כן, האוכלוסייה שבה אנחנו מתעניינים, אנחנו נניח שכל בן אדם, אוקיי, בא במגע עם אנשים אחרים, הם זה מספר המגעים של הממוצע של בן אדם ליום, כמובן שכל בן אדם בא במגע עם מספר אנשים שונה, אנחנו חושבים על איזשהו ממוצע, ואנחנו מכניסים איזושהי הסתברות להדבקה, כשחולה בא, או כשמדביק בא במגע עם מישהו שהוא מועד להדבקה. אלה יהיו הפרמטרים שלנו בשלב זה. ועכשיו נחשב כמה הדבקות אנחנו מצפים שיהיו לנו כל יום, כי זה מה שאנחנו רוצים לדעת. אז אם ניקח בן אדם שהוא מדבק, שהוא חולה, מדבק, ונשים אותו באוכלוסייה של אנשים שכולם מועדים, אז הוא יפגוש הם אנשים ביום, בהסתברות פי תהיה הדבקה, לכן מספר ההדבקות היא M כפול פי, זה מספר ההדבקות של בן אדם, של חולה אחד ליום, באוכלוסייה שכולה מועדת. אבל אם האוכלוסייה היא לא כולה מועדת, אז המצב הוא קצת שונה. אם אנחנו במצב שכבר חלק מהאנשים חלו, אז חלק מהאנשים כבר חולים, חלק מהאנשים כבר חלו והבריאו, אז זה אומר שחלק מהאנשים שהבן אדם שלנו, החולה שלנו יפגוש, הוא לא ידביק אותם. המגע הזה יבוזבז במרכאות, ולכן אם אני רוצה בעצם לדעת כמה אנשים באמת בן אדם ידביק באוכלוסייה שכבר לא כולה מורכבת ממועדים, אז אני צריך להכפיל את הגודל הזה בחלק של המועדים מתוך האוכלוסייה. למשל, אם רק חצי מהאוכלוסייה מועדת, אז הוא ידביק רק חצי מהמגעים שלו יובילו להדבקה, אוקיי? אז זה בעצם מספר האנשים שבן אדם ידביק ליום, ואם אנחנו מסתכלים על מצב שיש לנו I של T, אנשים מדבקים, אז צריך לכפול את זה במספר האנשים המדבקים. והנה קיבלנו ביטוי למספר ההדבקות ליום. אז מספר ההדבקות ליום תלוי גם במספר המדביקים, אבל גם במספר המועדים. וזה מופיע כמכפלה. בגלל ההסבר שנתתי עכשיו. זהו, ועברנו את החלק הקשה. אוקיי? עכשיו נתאר את תהליך ההחלמה.
אז אנחנו צריכים להכניס פרמטר נוסף שהוא משך זמן המחלה, אז אני אומר שהמחלה נמשכת D ימים, אני חמישה ימים לדוגמה, או משך, לא המחלה, אלא משך ההדבקה, זאת אומרת, יכול להיות המחלה נמשכת 10 ימים, אבל אם מבודדים אחרי 5 ימים, אז אפקטיבית זה חמישה ימים, והדרך שבה נתאר את העובדה שההדבקה, שמשך זמן ההדבקה הוא די ימים, הוא להגיד שבכל יום, 1/D מתוך אלה שמדבקים, הם יבריאו. כלומר, אם המדבקה נמשכת 5 ימים, אז בכל יום אני אקח 1/5 מהמודבקים, ואעביר אותם, ואעבריא אותם, אוקיי? זה לא הנחה לגמרי, אז זה, אוקיי, אם עושים את החישוב, זה באמת גורם, התוצאה של זה שמשך ההדבקה ממוצע יהיה די ימים. זה, מי שזוכר מההסתברות, התפלגות גיאומטרית, אבל האם זה תיאור מדויק של תהליך ההבראה? לא בדיוק, כי למעשה זה לא בדיוק נכון לרוב המחלות, אוקיי, משך המחלה הממוצע הוא 5 ימים, זה לא באמת אומר שבכל יום יש לנו סיכוי של 1/5 להבריא. כנראה שביום הראשון אנחנו לא נבריא. הסיכוי לא בין, זה איזשהו קירוב שעושה את הדברים יותר פשוטים, אפשר לשפר אותו עם מאמץ. אוקיי, אז זה יהיה ההנחה שנעשה פה בשביל המודל הזה. אוקיי, אז יש לנו הדבקה, אנחנו יודעים כמה הדבקה יש ליום, אנחנו יודעים כמה הבראה יש ליום, ואנחנו יכולים עכשיו לחזות את עקומת המגפה, זה כל מה שאנחנו צריכים. אז מה שאנחנו נעשה זה נחשב כמה יהיו מכל קבוצה מחר, בהנחה שאני יודע כמה יש היום. אז הנה אני מסתכל עכשיו על המועדים, מה יקרה לקבוצת המועדים? מחר, בזמן T פלוס 1, זה יהיה מה שיש היום, פחות מספר ה-L שידבקו. אז אוקיי, אז זה המשוואה שלי למספר המועדים מחר. מספר המדביקים יהיה לי מספר המדביקים של היום, פלוס אלה שידבקו במהלך היום, פחות אלה שיבריאו במהלך היום. ומספר המבריאים, פשוט יהיה מספר מבריאים אתמול, פלוס אלה שהבריאו. ובזה בנינו את המודל הבסיסי SIR, אפשר להגיד בהגזמה לא גדולה, שכל מה שיש באפידמיולוגיה המתמטית מעבר לזה, זה וריאציות על המודל הזה. אז אם את זה אתם יודעים את העיקר של התיאוריה הזאת. עכשיו, המשוואות האלה, אוקיי, זה משוואות רקורסיביות, ממקושרות בין המצב ביום אחד למצב ביום הבא. לפעמים מנסחים את זה בזמן רציף, במשוואות דיפרנציאליות, אבל זה לא ממש חשוב, זה לא ממש משנה את התחזיות. אוקיי, בעצם מה שאנחנו רוצים זה לדעת כמה חולים יהיו לנו בכל יום. אז המשוואות הן לא פתירות במובן סגור שאני יכול מתוכם לקבל נוסחה סגורה למספר החולים כל יום, אבל כמובן שמשוואות כאלה זה דבר אידיאלי בשביל מחשב, שכן לחשוב חישוב איטרטיבי של התוצאות. זה מה שעשיתי בדוגמה, אז הכנתי איזשהו כלי קטן שנוכל לשחק איתו. השתמשתי באיזשהו אתר מאוד נחמד שנקרא Insight Maker, שמאפשר לבנות מודלים, ככה בצורה גרפית. אז הכל פה, אז יש לי את שלושת הקופסאות, יש לי פה את הפרמטרים, והכנסתי את המודל. אוקיי, אני מתחיל מאיזשהם פרמטרים, אני מניח שכל בן אדם
נפגש עם 4 אנשים ביום, סיכוי ההדבקה הוא 0.1, ומשך המחלה הוא 5 ימים, ואני אלחץ ואקבל סימולציה. אוקיי, אלה 3 העקומות, אולי יהיה יותר טוב להסתכל בנפרד, נסתכל על החולים, הכי מעניין אותנו, אוקיי, זאת עקומת החולים, אוקיי, לקחתי פה אוכלוסייה של 10,000 אנשים, אם הייתי לוקח אוכלוסייה אחרת, זה פשוט היה מכפיל את זה באותו פקטור. אוקיי, אז קיבלנו איזושהי מגפה, מה מעניין לחקור במגפה? מעניין אותנו השיא של כמה חולים יהיו בשיא המגפה, אוקיי, אז פה היו זה 1,600 חולים בשיא המגפה, מעניין אותנו כמה אנשים ידבקו בסך הכל, זה אני לא כל כך יכול לראות מכאן, אני יכול יותר נוח לי להסתכל על דווקא על אלה שהבריאו, כי אלה שהבריאו זה בדיוק אלה שחלו במהלך המגפה. אז אני רואה שבמהלך המגפה הזאת יותר מ-8,000 אנשים חלו, 80% מהאוכלוסייה. אוקיי, נחזור לחולים. ואני יכול לשחק עם הפרמטרית ולבחון מה יקרה. אז למשל, אם אני רוצה להקטין את כן, להיאבק במגפה הזאת, אז דבר אחד שאני יכול לעשות זה ריחוק חברתי. אני יכול להקטין את מספר המגעים של אנשים, זאת אומרת אני אקטין את הפרמטר M הזה. אוקיי? אז אם אני אקטין את הפרמטר M, אני מצפה שיהיה לי פחות מגפה פחות חמורה. אוקיי? בואו ננסה. אני צריך קודם לקשר את זה למודל. אוקיי. עכשיו. אוקיי, נקטין את מספר המגעים, נניח ל3 במקום 4. אוקיי. שיתחנו את העקומה, מה שנקרא. דרך אחרת להקטין את המגפה. למה הוא לא חזר לי? אני יכול להקטין את ההסתברות להדבקה, למשל אם נשים מסכות, אז נקטין את ההסתברות להדבקה, נניח, בוא נעשה את זה 0.8, 0.08, 0.1, אוקיי, 0.08, אוקיי, אז הקטנתי את המגפה, אני יכול, מה אני עוד יכול? אני יכול לקצר את משך זמן ההדבקה, אוקיי? אם אנחנו נבודד את החולים יותר מהר, נבדוק ונבודד אותם מהר יותר, אז אנחנו מצפים שהמגפה תהיה פחות חמורה, כי הם יספיקו להדביק פחות אנשים. בואו ננסה, נוריד את זה ל3 ימים, אוקיי? המגפה ממש קטנה. אוקיי, זה היה 5. אם זה היה 6, היא הייתה עוד יותר גדולה. אוקיי. אוקיי, אז עם מודל כזה כבר אפשר לעשות הרבה דברים. נחזור לשקפים שלי. אופ, סליחה, אני קצת הסתבכתי פה. כן. לא הראיתי את זה בהדגמה, אבל בבחירות פרמטרים מסוימות, אני יכול להראות את זה אחר כך, בכלל לא תתרחש מגפה. אנחנו יכולים לבדוק מתי תתרחש, בעזרת קצת, כן, קצת משחקים מתמטיים עם המודל הזה, אפשר לבדוק מתי תתרחש מגפה. אז השאלה היא מתי מספר החולים יעלה. אז מהמשוואה של מספר החולים אני מקבל איזשהו ביטוי כזה, ואני רואה שמספר החולים עולה כל עוד מתקיים איזשהו תנאי כזה, וזה בעצם, או אני יכול לכתוב אותו בצורה כזאת, כשאני מסתכל עכשיו על מספר המועדים ההתחלתי, מספר, אוקיי, במגפה כמו זאת הנוכחית, מספר המועדים ההתחלתי הוא בעצם
הוא בעצם כל האוכלוסייה, כי אין שום חסינות טבעית באוכלוסייה, ולכן בעצם הפקטור הזה, השבר הזה הוא אחד. את הגודל, לגודל הזה, המכפלה של שלושת הפרמטרים האלה קוראים R0, אחד המושגים הכי, הכי חשובים בתחום הזה, ואנחנו רואים שהתנאי בעצם למגיפה, כשהאוכלוסייה היא כולה, ההתחלתית כולה מועדת, זה שה-R0 גדול מ-1, אם ה-R0 קטן מ-1, לא תהיה מגיפה. נשים חולים, וזה פשוט ידעך. אפשר לבדוק את זה בכלי. ל-R0 הזה יש משמעות אינטואיטיבית מאוד, מאוד פשוטה. בעצם מה יש לנו פה? יש לנו פה M כפול P, שזה אמרנו מספר האנשים שחולה מדביק כשהוא נמצא באוכלוסייה שכולה מועדת, שחולה מדביק ליום, כפול מספר ימי המחלה. זאת אומרת, זה בעצם מספר האנשים שהוא ידביק במהלך כל המחלה. אז אם הוא מדביק, אם חולה מדביק יותר מבן אדם אחד, אז המגיפה תתפשט. אם הוא מדביק בממוצע פחות מבן אדם אחד, אז הדור הבא של המודבקים יהיה יותר קטן מהדור הנוכחי, ולכן המגיפה תדעך. אוקיי, לכן בעצם כל המטרות של הצעדים, הצעדים שלנו, כשאנחנו מקטינים את P, מקטינים את M, מקטינים את D, זה גורמות להקטנה של אותו R0, אם נצליח להוריד אותו מתחת ל-1, אז המגיפה שלנו תדעך. תדעך ותיעלם. ה-R0 הזה אפשר גם לחזות, אפילו בצורה של ביטוי מתמטי שאני לא כתבתי פה, את גודל המגפה, את אחוז אנשים שיחלו כפונקציה של אותו R0. אז כל מגפה בסופו של דבר דואכת, גם אם לא נעשה כלום, המגפה דואכת, והיא דואכת לפני שהדביקה את כולם. אוקיי, זה גם כן תובנה מאוד חשובה מהמודלים האלה. אוקיי? אבל היא עדיין, למשל, אם R0 שווה ל-2, אז היא תדביק משהו כמו 80% מהאוכלוסייה. אז להפחית את R0 זה דבר שאנחנו מאוד רוצים. עוד תובנה מאוד חשובה מהעניין הזה, זה חיסונים. אז התנאי למגפה, כמו ש... אוקיי, אני פה צריך להיות עסק. יש עוד שאלה תך כדי? כן, כן, סליחה, כן, אני מצטער, אולי לא התייחסתי מספיק ל... אני מצטערת, אני לא יודעת מה המדיניות, אבל נראה לי שאנחנו קצת לא הרבה אנשים, אז אפשר. אני אשמח. כשהתייחסת ל-R0, R0 הוא בעצם פונקציה של גם צפיפות אוכלוסין, לא רק כמה אנשים רואים, אלא צפיפות אוכלוסין בכלל גיאוגרפית. בכלל, זאת אומרת, אז כמה אנשים... אני יכול להגיד שזה נכנס בעצם למספר המפגשים. זאת אומרת, אם במודל שאני ניסחתי, אז יש את מספר המפגשים של לבן אדם, שהוא אחד המרכיבים של R0. אז לכן... ומעבר לזה, R0 הוא מדד דינמי. הוא משתנה בהתאם למסיבות. אז במודל הזה, R0, בוודאי הוא משתמד, אם אנחנו למשל עושים את ההרחקה החברתית, מקטינים את מספר המפגשים, אז הוא משתנה. כל עוד שלושת הדברים האלה קבועים, הוא לא משתנה, אוקיי? זאת אומרת, אני הנחתי פה שההסתברות, אוקיי, גם כמו שאומר, כל הדברים האלה דברים שאפשר להשפיע עליהם, ואז R0 ישתנה גם בצורה דינמית, נכון? נכון מאוד. אז זה משהו, מסכים לגמרי. אז בעזרת R0, אז אפשר לקבל גם, אז אם מספר המועדים, פה היית צריך להיות מחולק ב-N, אם מספר המועדים גדול מספיק, אז
אז בעצם נקבל שלא תתרחש מגיפה, ובשביל לעשות את מספר המועדים ההתחלתי גדול מספיק, קטן מספיק, צריך לחסן איזשהו חלק מהאוכלוסייה. אז V זה שיעור האוכלוסייה שנחסן, אז R0 נותן לנו איזה שיעור מאוכלוסייה נצטרך לחסן בשביל למנוע מגיפה. אז זה גם כן, זה מה שנקרא חסינות העדר, שמדברים עליה הרבה. לא צריך לחסן את כל האוכלוסייה בשביל לחסל מגיפה. מספיק לחסן אחוז מסוים, אבל אחוז הזה תלוי במחלה דרך אותו ה-R0. שאלתי אם יש מודלים בלי החלמה, כן, בהחלט, אז אפשר, כן, בהחלט, יש מודל, אז יש מודל SI, כן, מודל בלי החלמה. אוקיי, אז מאוד מעניין אותנו לדעת מהו R0 לכל מיני מחלות. פה יש דיאגרמה די מעניינת שבה יש שני צירים, ציר אחד זה ה-R0, זה מדד להדבק, בעצם R0 זה מדד לכמה המחלה מדבקת, ככל שה-R0 יותר גדול, המחלה יותר מדבקת, בציר הזה יש לנו כמה המחלה קטלנית, איזה אחוז מהחולים מתים. אז יש לנו מחלה כמו אבולה שהיא מאוד קטלנית, 70% מהחולים מתים, ה-R0 שלה הוא 2.5, זה אוקיי, לא מעט, אבל הרבה פחות ממחלה כמו, אני יודע, מה יש לנו פה, צ'יקן פה, הבעבועות רוח, אוקיי? שהיא מחלה סופר מדבקת, 8.5 או משהו, R0 8.5, אבל אוקיי, היא הרבה פחות קטלנית, אבל אוקיי, אז לפי ה-R0, אנחנו יכולים לדעת כמה צריך לחסן, אז מחלה כמו חצבת, עם R0 של 15, צריך לחסן 95% מאוכלוסייה בשביל לחסל אותה. כשזה יורד מתחת ל-95%, אז אנחנו מקבלים התפרצויות, כמו שהייתה לנו בשנה שעברה התפרצות חצבת. אז לזה זה חשוב מאוד למחלות ילדות הקלאסיות האלה, שהרגו המון המון ילדים בעבר, חשוב מאוד לחסן. אוקיי, אני רוצה להתקרב ל... מה המצב שלנו מבחינת הזמן? אני לא רואה, אין לי פה שם. אני לא רואה פה. לצערי לא מופיע לי פה שעון. עכשיו 8:17 דקות. אוקיי, אז אני רוצה להתקרב ככה לסיום, וכן לחזור ל-COVID-19, וכאילו לראות אם אפשר איך ליישם חלק מהדברים האלה, לגבי המגיפה הזאת. אז פה, קודם כל, אני עושה פה איזושהי הרחבה קטנה, שזה מה שעושים בהקשר ל-COVID-19, אנחנו מכניסים עוד קבוצה של אנשים, שזה אנשים שהם בתקופת דגירה, זאת אומרת, הם נדבקו, הם עדיין לא מדבקים. יש לזה השפעה מסוימת על הדינמיקה של המגיפה, אז זה חשוב להכניס את זה, אז שינוי קטן במשוואות, אני צריך להכניס את תקופת הדגירה הממוצעת, אוקיי, ואז השאלה אם אנחנו מתמודדים עם מחלה חדשה, איך אנחנו רוצים לחזות מה יקרה, אנחנו צריכים פרמטרים בשביל המודל הזה. איך אנחנו נדע מה הפרמטרים? אוקיי, פרמטר אוכלוסייה, ניקח את אוכלוסיית ישראל. פרמטרים נוספים שאנחנו יכולים להעריך מהניסיון הקליני שהצטבר, זה פרמטרים של זמן הדגירה, קראתי לו C, וזמן המחלה שקראתי לו D. אז הערכות הן בסביבות 3 ימי דגירה ו-4 ימי הדבקה, עם אי-ודאויות, אבל פרמטרים כמו מספר המגעים לבן אדם והסיכוי להדבקה במגע הם הרבה יותר קשים להערכה. קשה מאוד להעריך את זה באופן ישיר. אז איך עושים את זה? איך אנשים עושים את זה עכשיו בספרות שמתפרסמת בקצב רצחני כאילו על המגיפה הזאת? אז קודם כל, בעצם אנחנו צריכים את בעצם במודל מופיע רק המכפלה הזאת. אז אני לא צריך להעריך כל אחד בנפרד, אני רק צריך את המכפלה.
אני מזכיר ש-R0 זה M כפול P כפול D, זאת אומרת, ו-D אני יודע, זה משך מספר ימי המחלה, ולכן זה שקול, הבעיה שאני מציג זה שקול להעריך את אותו R0, בעצם כמה אנשים בן אדם מדביק. אז איך עושים את זה? אז עושים את זה בצורה עקיפה בעצם. אנחנו לוקחים את המודל, מנסים להתאים אותו לעקומת המגפה, ורואים איזה פרמטר נותן לנו. זה באמת דומה להערכת פרמטרים נכון, במשין לרנינג, אני חושב. אנחנו מתאימים את המודל לדאטה. רק יש לנו רק לא מיליון פרמטרים, אלא פרמטר אחד להעריך. עכשיו, וגם זה לא כל כך פשוט. אז אם יש לי נתונים על מגפה מלאה, פה יש דוגמה למגפה, זה היה שאני עבדתי פה על מגפת, על שפעת החזירים ב-2009, הייתה פנדמיה הרבה פחות חמורה מאשר עכשיו, אז הנה לקחנו נתונים בעצם מהכפר במקסיקו שבו המגפה התחיל במקסיקו, ואוקיי, אז אפשר לקחת את הנתונים, אם יש לנו עקומת מגפה מלאה, זה לא כל כך קשה להתאים, אוקיי, בהנחה שאפשר, בהנחה שהמודל מתאים, אפשר למצוא את הפרמטר המתאים, וככה להעריך את ה-R0 הזה בדרך עקיפה. כמובן, זה לא עוזר לנו לחזות, כי פה אני צריך כבר לדעת, אוקיי, כשתיגמר המגפה, יהיה לי מודל מצוין למגפה. אבל מה אני עושה בהתחלה, כשעוד אין לי את כל העקומה הזאת? אז פה מה שעושים, בעצם משתמשים רק בשלב הראשון. אז יש לנו פה את המגפה שלנו, בכל מיני מדינות, ואתם רואים, זה מיוצג בסקאלה לוגריתמית, זאת אומרת, זה 100,000, 10,000, ככה ש... החל מהיום, זה לא מאותו יום, זה מהיום שבו היו 100 מקרים בכל מדינה. מה שרואים שיש פה בהתחלה, בימים הראשונים, יש לנו בעצם עלייה לינארית כאן בגרף הזה. מה שזה אומר, עלייה לינארית בגרף לוגריתמי כזה, זה בעצם אומר עלייה אקספוננציאלית, זאת אומרת, עלייה שמכפילה את עצמה בכל זמן קבוע. ולזמן הזה, אוקיי, ואת הזמן הזה בעצם אפשר להעריך, הנה פה איזשהו מאמר שהעריכו את זמן ההכפלה ההתחלתי, זאת אומרת, זה חשוב לפני שעשו את ההתערבויות, את הסגרים וכולי, בכל מיני מדינות, בגדול זמן ההכפלה הוא סביב 3 ימים, במצב של, כן, שאין התערבות. ואפשר, יש נוסחות שקושרות את R0 לזמן ההכפלה. פה כתבתי את הנוסחה, ופה את התלות. אז אם אני יודע, זה תלוי גם בזמן, זה קושר בין השניים, בהינתן שאנחנו יודעים את משך זמן הדגירה ומשך המחלה. בהינתן שאני יודע אותם, אז יש קשר בין זמן ההכפלה לאותו R0, ולכן אני יכול... אם אני יודע שזמן ההכפלה של המגיפה שלנו הוא 3 ימים, אז אני יכול להעריך את R0, אני מקבל פה 2.5. תחום הערכות הנפוץ למגיפה שלנו הוא בין 2 ל-3. עכשיו יש גם הערכות יותר מ-3, אבל זה התחום. אוקיי? ואז אני יכול ללכת למודל להכניס את הפרמטרים, לקבל את הסימולציה למגיפה שלנו, ולחקור גם התערבויות אפשריות. אז בואו נעשה את זה. אז פה בניתי מודל של SIR, וגם הכנסתי בו אפשרות להתערבות. אני רואה פה שאלה מעניינת, אבל כן, אוקיי. אוקיי, אולי השאלה הזאת היא על מודלים יותר מורכבים, בהחלט, כן, אוקיי, אני מציג את המודלים הכי בסיסיים, אבל גם ב-SIR הבסיסי הזה משתמשים. אז בוודאי שאפשר להכניס כל מיני מורכבויות הטרוגניות באוכלוסייה, ועושים את זה כמובן. אוקיי, אז הכנסתי פה את המגפה שלנו פה, הכנסתי את R0 שווה 2.5, לקחתי את הפרמטרים.
שערכנו לגבי המגיפה, הכנסתי את אוכלוסיית ישראל, ונראה את ה, לא התחזית, התרחיש לאוכלוסיית ישראל, במידה ולא היו עושים שום דבר. אז התרחיש הוא, התרחיש הזה מראה שבשיאה המגיפה, בשיא המגיפה, יהיו חולים 1.2 מיליון אנשים, כשמה שסביר, מה שאפשר לעמוד בו, זה בערך אחוז מהאוכלוסייה, אז אחוז מאוכלוסיית ישראל זה בערך 100 אלף איש. זאת אומרת, אם יש לנו יותר מ-100 אלף איש שחולים בו זמנית, אנחנו בצרות. אז אתם מבינים, אוקיי, זה פחות, זה מתאים לאותה תחזית של האימפריאל קולג', זה לא... אוקיי, זה, אי אפשר לעמוד במגיפה כזאת. אז בואו נכניס, הקו הזה פה למעלה זה ה-R0, אז פה זה 2.5, זה בציר אחר, זה אוקיי? עכשיו אני רוצה להכניס התערבויות, ושנוכל לדון על, כאילו, על, כן, על אפשרות להקטין את המגפה הזאת. אז בואו נניח, אני אכניס התערבות, נניח ביום ה-40 של המגפה, ואני אעשה שהיא תימשך חודשיים, אז עד היום ה-100. ועכשיו אני, אוקיי, בינתיים רמת ההתערבות היא 0, רמת ההתערבות זה באיזה אחוז אני מקטין את R0 באותה תקופה. אז בואו נראה מה קורה. אני מתחיל להקטין, שוב לא קישרתי את המודל. אוקיי. אז אני מתחיל ביום ה-40, נניח נלך עד היום ה-100, ואני מתחיל להקטין את R0 בתחום הזה של חודשיים. סליחה, אני... עשיתי פה טעות, לא הכנסתי, אני לא רוצה, אוקיי, אני מתחיל להקטין את ה-R0 בתחום הזה של חודשיים, ואכן המגיפה קטנה, אני עדיין רחוק ממצב של, שהוא סביר, אני צריך להגיע ל-100,000, אני צריך שהסי יהיה 100,000 בשביל שיהיה אפשר לטפל באנשים. אוקיי, אז אני ממשיך להקטין, את R0, אתם רואים שפה עדיין R0 גם בתקופה הזאת הוא יותר מ-1. אוקיי, וכאן קורה משהו, מתחיל לקרות משהו קצת מעניין, מה קורה פה? אני מקבל פה, אוקיי, אני מקבל פה איזה מין מצב כזה, כשנגמרה המגפה, כשהפסקתי את ההתערבות, מתחילה שוב מגפה שנייה. קודם המגפה הייתה כולה, הסתיימה בעצם בתקופה של ההתערבות. עכשיו, כשאני מתערב יותר חזק דווקא, יש לי המגפה הראשונה הייתה כל כך, הייתה קטנה, ולכן נשארו הרבה מועדים, והם מתחילים מגפה שנייה. אוקיי, אם אני עושה התערבות עוד יותר חזקה, אז בעצם מה שקורה זה שכמעט לא הייתה מגפה, כמעט לא הייתה מגפה בתקופת ההתערבות, אבל ברגע שהפסקתי את ההתערבות, R0 חזר לקדמותו, בעצם התפרצה לנו מגפה גדולה כמו זאת, בעצם רק דחינו את הקץ, במובן הזה, אוקיי? יש לי מגפה בדיוק כמו שהייתה לי קודם, בלי התערבות, רק מאוחר יותר. שזה יכול להיות טוב, כי בינתיים, זאת אומרת, זה יכול להועיל, כי בינתיים אולי קנינו זמן, אולי נפתח חיסון עד אז, אבל מבחינת הגודל של המגפה זה לא עזר. למעשה, איך שאני לא אשחק פה, גם אם אני לא אצליח להגיע לרמה שאני לא ארד מתחת ל-100,000. כמה שלא נשחק פה, אנחנו יכולים להאריך את תקופת ההתערבות, אוקיי? מעבר לחודשיים, אבל אנחנו רואים שיש לנו פה בעיה די רצינית. אז מה עושים? מה עושים?
כן, תודה לה. אז רוצה, כן, אני רוצה באמת לסיים בזמן. לא. אז מה עושים? אז אני אתאר לכם מאמר שהתפרסם אתמול בסיינס, שחקר ככה את איזושהי תחזיות לטווח ארוך של מה יקרה עם המגיפה הזאת. מה שהם מציעים בתור תסריט, התרחיש או תסריט אפשרי, והם גם, זה, אוקיי, בואו נראה מה הם מציעים. כן, הם מציעים איזשהו סוג של התערבות אדפטיבית. זאת אומרת, מה עושים? כשמספר המקרים עובר את איזשהו סף, שהוא הסף של הקיבולת של מערכת הבריאות, critical cases ל-10,000 איש, מפעילים סגר. מפעילים סגר, המגיפה דואכת, עוצרים את הסגר. עוצרים את הסגר, המגיפה, אוקיי, עוצרים את הסגר, גם מגדירים איזשהו סף של שמתחתיו אפשר לעצור, ואז עוצרים את הסגר, המגיפה שוב עולה, וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? במשך הזמן יש פחות מועדים, צריך לעשות אפשר להגדיל את התקופות בין הסגרים ובסופו של דבר, אבל לפי הסימולציות שלהם, התהליך יכול להימשך עד 2022. התסריט התחתון הוא קצת יותר אופטימי, זה בהנחה שיש השפעה עונתית. אנחנו עוד לא יודעים מה קורה עם הקיץ. האם הקיץ עוזר, מקטין את העברה של המחלה, אוקיי? אז גם המשחקים מה ששיחקתי עכשיו, זה ברור שתקופה אחת, תקופה אחת של סגר, כן, במידה והמודל הזה, כן, מתאר בצורה סבירה את הדינמיקה של המחלה הזאת, אז תקופה אחת של סגר לא תעזור, ומה שיהיה זה איזשהו גישוש כזה, יפחיתו, ינסו, אוקיי, יכול להיות שעכשיו אנחנו ב-R0 קטן מ-1, קצת קטן מ-1, יעשו צעדי הקלה, R0 יגדל מעל 1, יתחילו לראות התפשטות באיזשהו שלב, זאת אומרת, ישחקו ככה עם הדברים, עם ההתערבויות, בניסיון לא להגיע לרמות מסוכנות. אז אותם אנשים שחיברו את המאמר הזה, כתבו גם מאמר פופולרי, שבו המסר שלהם היה שאנחנו כרגע, אנחנו בסערה, אנחנו עלינו על רפסודה, אבל אנחנו עוד רחוקים כאילו יבשה, מהיבשה. זה מראטון ולא ספרינט. אז אני מצטער שלא יכול להיות יותר אופטימי, אבל זה מה שהמודלים מספרים לנו בשלב זה. אוקיי, אז אני מודה לכם שהייתם פה. חגי? כן. חגי, אם אתה יכול להישאר עוד איזה 10 דקות, אם יש שאלות, כן, בשמחה. כאילו... רציתי לסיים את זה. כן, עשית אחלה. ואם מישהו רוצה אולי לשאול את חגי משהו במילולי, אז עכשיו זה הזמן. בכל זה. יש כמה שאלות בצ'אט שהיו, אז... כן, אז חלק תרפי להתייחס, חלק אולי פספסתי כאילו... היי, שלום חגי, אתה שומע אותי? כן. היי, תודה רבה על ההסבר. רציתי לשאול בקשר להסברת שאפילו שמגדילים את
mitigation level, כן? שמגדילים אותו, מורידים את ה-R0, וזה גורם לגבעה השנייה. כן. אתה יכול לפרט על זה? זה, אין לי כל כך אינטואיציה לגבי הדבר הזה. אז הדבר הכי קיצוני זה, אוקיי, נניח שאנחנו עושים כזה סגר שבעצם מוריד את ההדבקה לאפס, אוקיי? או בעצם לא צריך להוריד אותה לאפס, כמו שצריך להוריד, אם אנחנו מורידים את R0 שיהיה פחות מ-1, אוקיי? אז המגפה דואכת לנו, ויכולה אפילו לדאוך ולהיעלם, זאת אומרת, אם אנחנו יכולים כאילו, תיאורטית, אנחנו יכולים להגיע למצב, אם נמשיך את הסגר הנוכחי עוד כמה שבועות, יכולים להגיע למצב של אפס חולים. אבל אפילו, אבל במצב כזה, עדיין יכול להיכנס, סביר, בטוח ייכנס איזשהו חולה מחול. ומכיוון שלא היו לנו חולים, עדיין האוכלוסייה, אוקיי, היו לנו כמה אחוזים בודדים של חולים, אז הזכרתי את העניין, את המונח של חסינות העדר, ולא בהקשר של המגפה שלנו. אז אם R0 שווה 2.5, אז רמה של חסינות עדר זה 60%. זאת אומרת, כשיכלו 60%, אם 60% מהאנשים יהיו כבר לא יהיו מועדים, כבר יהיו מחוסנים, חסינים, אז המגפה בכלל לא תתפשט. אבל אם עשינו סגר כזה שרק 5% מהאנשים נדבקו, אז יש לנו עוד המון מועדים, ולכן ברגע שנפסיק את הסגר, המגפה מתפרצת שוב. אין שוב, אוקיי? ברגע שמספר המועדים גדול מעבר שיש לנו פחות מ-60% חסינים, אז תתפרץ מגפה. ואם זה, אם רק, אוקיי, אז ההסבר... כן, תודה רבה. אז בעצם מה שאתה אומר זה שאין מנוס השאלה, זאת אומרת, זה יכול להיות דבר אחד. כאילו, את דיפרנציאציה מתכוונת לפי אזורים או משהו כזה. לפי, א', לא דווקא... אנחנו מדברים על אנשים שהם מעל 65, hypertension, comorbidities, זה רעיון אחד, אבל הבעיה, אוקיי, אבל רוב האפידמיולוגים חושבים שאי אפשר לבודד את האנשים האלה בצורה, כרגע, בצורה מספיק טובה בשביל לאפשר למגפה לרוץ בלי שליטה בכל האוכלוסייה. אנחנו יכולים לעשות, לשמור את זה ברמה מספיק נמוכה בשביל ש... בשביל שיהיה אפשר להתמודד עם זה, אבל אנחנו, בסופו של דבר, בלי חיסון, 60%, אם R0 שווה 2.5, אז 60% ידבקו מה שלא נעשה. כן, אבל בלחות הזמנים... אם ניתן לזה לרוץ באופן חופשי, אז אז בערך 90% ידבקו. אנחנו יכולים להוריד את זה ל-60%, לא יכולים להוריד את זה מעבר לזה עד שיהיה חיסון, אבל אנחנו יכולים להוריד אנחנו יכולים לדאוג שזה יבוא במנות קטנות, כמו בסרטוט הזה שהראיתי לכם מהמאמר, זאת אומרת, לעשות את זה, לתת לזה לבעור באופן הדרגתי עם עצירות או... או אם נוכל באופן מתמשך ש-R0 יהיה קרוב מעל אחד, אבל קרוב אליו, אז יהיה לנו בהירה איטית כזאת, ואז בהירה איטית כזאת לא תוריד את מספר הנדבקים לפחות מ-60%, אבל היא תוריד את מספר הנדבקים שיהיה לנו בכל נקודה בזמן לרמות סבירות.
זה מה שהתיאוריה הזאת. אז בעצם מה שאתה אומר, שאם אנחנו ניקח בחשבון ששנה וחצי מהיום יהיה חיסון, ושנה וחצי ייקח לרכוש חסינות העדר, אין לנו פה מרווח תמרון. יש לנו החלטות, כאילו, יש לנו בעיה קשה. אנחנו, אז זה נכון שיש, כן, נכון, בעצם, אם נמשיך... או חיסון טבעי או חיסון פרמקולוגי. או לוקחות הזמנים, הם יהיו אותם לוקחות הזמנים פחות או יותר. לא, הוא פשוט אומר שברגע שיהיה חיסון, אז זה יעצור את ה... עד שיש חיסון, אנחנו מדברים על... שכים בסגרים, או שאנחנו נגיע ל-60% הדבקה. כן, כן. וזה... כן, אבל שאלה מתייחסת ללוחות הזמנים. לפי אותו... כן, אז נכון, לפי אותו במר, זה ייקח בערך שנה וחצי להגיע לחסינות העדר הזאת בצורה שלא תהיה כאילו קטסטרופלית. אז כן, בערך באותו זמן יגיע חיסון. אפשר לעשות צעדים יותר... יותר חריפים ולא להגיע לחסינות העדר, ואז החיסון, כן. כמובן, החיסון יעזור גם לתינוקות שיוולדו, הם יהיו בלי חסינות, אז צריך לחשוב. חסינות העדר... כמה שאלות בצ'אט שאולי כדאי... כן, כן. תודה רבה, תודה רבה. שלום, רציתי גם לשאול לגבי המודל עצמו, עד כמה המודל הזה הצליח... עזר בניהול מגפות בעבר? משתמשים במודלים האלה בשביל עושים, לבנות כל מיני, יש כל מיני, כאילו, בונים תוכניות פנדמיות, תוכניות לפנדמיה. אפילו בארץ יש איזשהו דוח כזה מלפני 10 שנים, שכאילו, ועדה של... הכנות לפנדמיה, אז בכל מקום עושים הכנות. אז במובן הזה, אם אתה שואל, כאילו לגבי תכנון, אז עושים כל מיני תוכניות כאלה בעזרת מודלים כאלה. אוקיי, כמה הן טובות יהיו במציאות, אוקיי, זה אנחנו צריכים לראות, אבל לגבי... אבל לא ראינו את זה כבר בעבר, זאת אומרת, היו כמה... בעבר היו כמה מקרים כאלה, לא בדיוק כמו שלנו כרגע, אבל שאלה אם זה באמת, מעבר לתכנון, האם זה עזר במיגור המגפה? אז למשל, דוגמה, זאת אומרת, אז קודם כל, תובנות בסיסיות שאפשר לקבל, כמו מה שהצגתי, שיעור החיסון שצריך לחסן באוכלוסייה, איזה אחוז צריך לחסן בשביל לחסל מחלה. אז זה מקבלים בעזרת נוסחה פשוטה מאותו R0, אבל בשביל למצוא את ה-R0 הזה, כמו שאי אפשר באופן ישיר, אנחנו לא יכולים לעקוב אחרי אנשים ולראות כמה אנשים מדביקו, אז את ה-R0 הזה מקבלים, כמו שהצגתי, מהתאמה של המודל לנתונים אמיתיים. אז זה למשל שימוש שהוא כן, זאת אומרת, כל הערכות של R0 שהצגתי קודם בדיאגרמה הזאת, הם כולם באות בעצם מדברים כאלה. זאת אומרת, אז זה דוגמה לשימוש. זאת אומרת, אנחנו יכולים ללמוד מה הפרמטרים של המחלה מתוך, על ידי התאמה של מודל, ואז אנחנו יודעים כמה צריך לחסן. גם בעניין של חיסונים, לתכנן... באיזה גילאים לחסן, כל מיני דברים כאלה, או האם לתת חיסון, לפעמים נותנים חיסון חיזוק, נותנים חיסון בגיל שנה, ואחר כך חיזוק בגיל 5 שנים. כל מיני דברים כאלה עושים, משתמשים במודלים בשביל לתכנן. במצב של פנדמיה, אז המקרה היחיד שכן, שהיה... של פנדמיה בשנים האחרונות, אוקיי, היה לנו את שפעת החזירים, אז אוקיי, המודלים שימשו בשביל ללמוד,
ללמוד על ה... על העקומה, ועל, על, על הפרמטרים של המגיפה, ו, וגם, כן, גם, גם באנשים שונים, כן, מציעים לפי, לפי זה תוכניות. תודה. אפשר שאלה? שאלתי קודם על מודלים עם אוכלוסייה הטרוגנית, נגיד שכאילו השאלה של כמה אנשים אתה פוגש ביום זה לא קבוע ממוצע, אני מכיר את הנושא הזה מתחום תורת הרשתות, העניין הוא ששם אתה צריך להידרדר לכדי agent-based modeling, ואתה לא יכול, ואני לא מכיר שאפשר לסבור את זה במשוואות דיפרנציאליות מכניסטיות יפות, ורציתי לדעת אם אתה כן, אם אתה כן מכיר מודלים מכניסטיים, פתירים עם משוואות דינמיות כאלה, ואוכלוסייה הטרוגנית, כי כן מכירים את הנושא הזה של סופר ספרדרס וכולי. כן, אז זהו, זה, באמת ה-agent-based model זה גם כיוון שלם, שהוא, זאת אומרת, שהוא גם חשוב מאוד, זאת אומרת שזה מודל שבו מייצגים כל בן אדם בעצם, ממש יוצרים אוכלוסייה בתוך המחשב, ואז אפשר ממש לשים אותם במשפחות ובבתי ספר, ולחקור דברים הרבה יותר מפורטים מבחינת המגעים ביניהם, וזה כאילו, אז יש כאלה מודלים, וזה, אני חושב שבאופן, דרך כלל, באופן גס, זאת אומרת, אם, תראה, הקבוצה של אימפריאל שהזכרתי, שהראיתי את הסימולציות בהתחלה, את התוצאות שלהם, היא השתמשה ב-agent-based model. אבל בסופו של דבר, לגבי דברים כלליים כאלה, כמו איזה אחוז ידבקו, ברמת חוסר הידע שיש לנו, המודלים הפשוטים וה-agent-based models לא יתנו תוצאות דרמטית, שונות באופן דרמטי. אבל אוקיי, בפי שאלות יותר מפורטות של התערבויות, האם לסגור בתי ספר, כמה זה יועיל וכולי, אז באמת צריך agent-based models, או יש באמצע בין שני הדברים, כן, יש מודלים שמחלקים את האוכלוסייה, למשל, כל, אז לקבוצות גילאים, אז אנחנו מחלק לקבוצות של 10 שנים, נניח, אז יהיה לנו 10 קבוצות גיל, ובכל אחת מהן תהיה מחולקת לשלושת הקבוצות של המועדים, מדביקים וכו'. זאת אומרת, אז, ואז כן אפשר לנסח מודלים דומים, רק יותר, קצת יותר משוואות, אבל, והרבה יותר פרמטרים, זאת אומרת, אחד ה... בעיות זה להעריך, אוקיי, אם אני באמת רוצה, וזה כנראה באמת חשוב, כי ילדים, כן, ילדים באים במגע יותר עם ילדים, ובכלל, זאת אומרת, יש, המגעים הם שונים בין אנשים שונים, אז כאילו, בין קבוצות גיל שונות, להעריך את הפרמטרים האלה זה לא פשוט, אבל יש מחקרים כאלה שעשו עם כל מיני מעקבים אחרי אנשים, אחרי כמה אלפי אנשים והמגעים שלהם, או עם יומנים, או באמצעים אלקטרונים, וככה קיבלו כאלה מין מטריצות שמראות את המגעים בין קבוצות גיל שונות. אז משתמשים בתוצאות של מחקרים כאלה בשביל הפרמטריזציה של מודלים כאלה. אז זה בהחלט קיים, וכל סוג הטרוגניות אחרת, כאילו שאתה רוצה, כן, אפשר. עניתי? כן, תודה רבה על התשובה המפורטת. אפשר? כן. זה נראה שהמספרים שאתה מדבר עליהם וההנחות, הן נראות מאוד מאוד פשטניות. יחסית למה שאפשר היה לצפות, אחרי שכבר כמה חודשים נורא נורא חוקרים את זה, והיו לנו ספינות הקורונה, שזה כמו מין כאלה בתי גידול תחומים, ויש לנו מידע של כבר, לא יודע, 2 מיליון אנשים בעולם שנדבקו, זאת אומרת שהם מאומתים, אז אפשר היה לצפות שה-M וה-P וה-D כבר יהיו ידועים לנו בצורה מאוד מאוד טובה, ונדע שאנחנו עכשיו נוכל לעשות תהליך שנגיד... מצמצם מגעים בין אנשים והוא משפיע ככה או אחרת, השוואות בין מדינות שונות, זאת אומרת, האם הדברים האלה באמת קיימים כבר, או שכל המחקר הזה הוא בחיתולים?
אז לגבי, אז קודם כל, כן, זאת אומרת, יש, אוקיי, יש מידע יותר מפורט, אז כאילו, אני הזכרתי את העניין של, של ה... שפה ממדלים את ה... במודל כאילו הפשוט שהצגתי, ממדלים את ההבראה בצורה קצת פשטנית של אחוז סיכוי מסוים להבראה כל יום. ועכשיו יש מתפרסמים הרבה מחקרים כאלה אפידמיולוגים שמסתכלים על אנשים, על מקרים ספציפיים למשל, כמו בפירט האדום שהיה, שיודעים מתי בן אדם מסוים נדבק, או... כמה מאות, או יש כמה מאות מקרים שיודעים מתי הם נדבקו ומתי הם פיתחו סימפטומים. אז אפשר לתאר איזושהי התפלגות של הזמן מהדבקה עד הופעת סימפטומים, למשל. או אפילו מהדבקה להדבקה, כשיודעים שבן אדם א' הדביק את ב' וב' את ג' ויודעים את הזמנים. אז כל הדברים האלה, חקירות מאוד פרטניות נעשות, וזה משמש, ואז אפשר לעשות מודלים יותר שמתארים יותר טוב את העניין של זמן דגירה וזמן המחלה, לא בצורה כזאת של סיכוי קבוע כל יום להבריא. אז זה כיוון אחד שעושים. לגבי מה ששאלת על התערבויות, אז זה, אוקיי, זאת באמת בעיה נורא קשה, שאנחנו לא יודעים, אוקיי, אנחנו רוצים להקטין את R0, אנחנו יודעים שזה המטרה שלנו, ואנחנו לא באמת יודעים כמה כל התערבות שאנחנו עושים, באיזה אחוז היא מקטינה את R0. וזה היינו רוצים מאוד לדעת, כי אז באמת היינו יכולים, אנחנו רוצים, האם כן, אנחנו רוצים, האם הקלה מסוימת שנעשה, בכמה, ברור שהיא תגדיל את R0, אבל השאלה בכמה, האם היא תעביר אותו מפחות לאחד למעל לאחד, אוקיי, זאת אומרת, אז וזה מאוד, אז אני חושב שכן, אנשים מתחילים בדיוק על ידי התאמה של המודל, לוקחים שם, למשל באימפריאל קולג' הם עושים את זה ככה להרבה מדינות. הם יודעים באיזה תאריך נעשו התערבויות מסוימות, ואז אפשר לשלב את זה עם המודל, ולהעריך את הפרמטר של בכמה ההתערבות הזאת היא הקטינה את ההדבקה, על ידי... זה ש... אז זה איזשהו פרמטר ששוב, כאילו, שמתאימים אותו לנתונים שמתקבלים עכשיו. אז כן, עובדים על זה, אבל... אז, ויש כל מיני הערכות, כן, הם העריכו כל מיני התערבויות, מה ההשפעה שלהם, כמה זה... אוקיי, כמה זה... ברור, לכל הערכות האלה יש רווחי סמך ככה די שמנים, אז יש הרבה אי ודאות, אבל הכיוון הזה כן... תודה. כן, שאלו פה על מודל, על זה שיש אזורים שונים, נכון, אז פה המודל הזה מניח איזושהי אוכלוסייה הומוגנית, נכון, זה אחת ההנחות כאילו שנראית לא סבירה במודל, כי כביכול כל אחד יכול לפגוש כל אחד, וזה לא, זה לא המצב במציאות. אז קודם כל אפשר למדל, כן, אפשר למדל כמובן רק אוכלוסייה של עיר מסוימת באותה צורה, אפשר למדל כמה ערים, נכון, זה כיוון נוסף. למדל כמה ערים בנפרד, עם מעבר ביניהם, אפילו אנשים לוקחים את ה... עשו את זה בסין, למשל, בשביל... מדלו את ההתפשטות בסין, בשביל להשוות עם הנתונים האמיתיים, והשתמשו בנתונים על תחבורת, נתונים של... שקיימים לגבי כמה תחבורה יש, גם טיסות, גם רכבות, גם מכוניות, בתוך, נניח, בתוך סין, ואז בעצם, זה כאילו אוסף של מודלים, כל אוכלוסייה, כל עיר מתוארת על ידי מודל כזה, עם מעבר ביניהם שמוגדר על ידי התחבורה. כן. יש מיליון כיוונים לפתח את זה.
אוקיי. תודה רבה בשמי ובשם כולם, זה היה מרתק. תודה. שניפגש בשמחות. כן, בהחלט. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לכם. להתראות. ביי. תודה רבה. טוב, תודה רבה. תודה.